היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי. היום רציתי לעשות לכם סיכום כמה שיותר קצר של חודש מרץ, מרץ ללא קניות בעצם. אז אני אעשה את זה באותו פורמט של הסרטונים האחרים שלי, אני אספר לכם מה רציתי לקנות ולא קניתי, מה בכל זאת כן קניתי, מה סיימתי, איזה מוצרים סיימתי, ואיך היה לי באופן כללי. אם אני אתכם לראות, פשוט תמשיכו לצפות. כן, השיער שלי נראה ככה עכשיו, אני עשיתי סרטון שלם על איך המצנתי אותו, באיזה חומרים השתמשתי וכן הלאה, ולדעתי הסרטון הזה עלה כבר, אם הוא עוד לא עלה אז תחכו לו, אם הוא עלה אז אני אקשר אותו פה למעלה ובתיבת המידע. אז כרגיל אנחנו נתחיל ממה שרציתי לקנות, יש לי רשימה יחסית מסודרת בטלפון, שנקראת קניות מפתות חודש מרץ. קודם כל במרץ היה פורים, כמובן שהיה לי חום בפורים, כי אני פשוט... בלגן אחד של בן אדם לאחרונה, ואני חולה וחולה וחולה וחולה, אז הייתי חולה בפורים, אבל כתבתי לעצמי תחפושות ואביזרים, כי אני, זה היה קצת מפתה לקנות כל מיני דברים בשביל תחפושת, אבל בסופו של דבר, חבר שלי ואני הכנו את התחפושת, אנחנו כל שנה ממש משקיעים, שנה שעברה היינו כלבים בלשים, השנה היינו מפלצות, ואנחנו השתמשנו רק בדברים שהיו לנו כבר בבית, זה היה סופר יצירתי, ניסינו למצוא כל מיני פתרונות לכל מיני דברים, והאמת שהיה ממש כיף לעשות את זה, אז לא הוצאתי דברים בשביל תחפושות. חוץ מזה, יש לפיקסי כל מיני מוצרי טיפוח חדשים, אני כזה אשים אותם פה, יש להם... בעיקר הדבר שהכי מעניין אותי זה הפאצ'ים למתחת לעיניים, יש לי הרי את הנפיחות הזאת של העיניים שלי ולפעמים בבוקר בזמן שאני כזה עושה את האיפור עיניים ומתארגנת וזה אני חושבת לעצמי וואי פאק, אם היה לי עכשיו איזה פאצ' כזה שיקרר לי קצת את האזור וימתח וימצק ולא יודעת מה, אז זה יכול להיות ממש נחמד, אני גם רואה כל מיני יוטיובריות שהן כזה מיני מתאפרות ובזמן שהן מתאפרות אז כאילו יש להן כזה את הפאצ'ים האלה וזה תמיד היה נראה לי נחמד, זה לא מאוד אקולוגי. כאילו, כן, זה לא מאוד אקולוגי, אבל אני לא בדיוק בטוחה ממה זה עשוי האמת, ולא הכי חקרתי את הנושא, כי כאמור זה לא כל כך רלוונטי אליי כרגע, כי אני לא הולכת לקנות את זה, אבל יצאו להם עוד מוצרי טיפוח סופר מסקרנים, וראיתי אותם בקלט, ואני יוצאתי הזמנה מקלט, אני אראה לכם את זה, כלומר אני אגיע לזה תכף, הוצאתי הזמנה מקלט, ולא הגעתי למשלוח חינם, וכאילו המשלוח עולה איזה 50 שקל. עכשיו לא צריך סכום אטומי כדי להגיע למשלוח חינם, הייתי יחסית קרובה. היו חסרים לי איזה 30 או 40 שקלים, ולא הגעתי, ואז התחלתי לחפש מה אני אקנה. עומד להיגמר לי שמפו, כאילו חיפשתי שמפויים, אבל הכל שם יקר בטירוף, כל מוצרי השיער וזה, וכאילו הגעתי לטיפוח של פיקסי, ושתבינו שהפאצ'ים האלה מתחת לעיניים עולים איזה 100 שקל, סבבה? כאילו... לא הכי זול, זה לא כזה 30 שקל, טוב יאללה, או משהו כזה, אבל נכנסתי למוד הזה של מה אני צריכה, מה אני רוצה, כאילו חיפשתי משהו שאני לא יודעת מה הוא אפילו, ואז כאילו לקחתי צעד אחורה, והייתי ילדה טובה, ושאלתי חברה אם היא רוצה להצטרף להזמנה, והיא אמרה שכן, והזמנו ביחד, והגענו ביחד למשלוח חינם, וזהו, אז לא קניתי שום דבר של פיקסי, ופיקסי מגיעים לארץ, שזה גם סופר מפתה ומגניב, ויש להם כמה מוצרים מהממים, אז... אלה עוד דברים שאני לא אקנה. אז אלה היו הדברים שלא קניתי. מה שכן קניתי זה, קודם כל קנינו כרטיסי טיסה לגרמניה. אנחנו טסים, הסרט של חבר שלי, של אורי, התקבל לפסטיבל שטוטגרד, ואנחנו נטוס לסופש בברלין, ואז נמשיך לשטוטגרד, ואני אהיה שם איזה שבוע ויומיים, משהו כזה, זה יצא לי, איזה 9 ימים, ואני סופר מתרגשת. לא, הייתי בגרמניה, הייתי במינכן, לא הייתי בברלין או בשטוטגרד, ויש כרטיסי טיסה. הזמנו גם את ה-Airbnb, לא משנה, קיצר, זו הייתה הוצאה יחסית גדולה. וחוץ מזה, קניתי תחליפים לדברים שסיימתי, אז אני אראה לכם עכשיו מה סיימתי ותבינו גם מה קניתי. אז איכשהו יצא שסיימתי ארבעה מוצרים של The Ordinary. סיימתי את החומצה ההילורונית, זה משהו שאני שמה בוקר וערב, חלק משגרת האיפור שלי, אז קניתי את זה וסיימתי את זה. סיימתי את הבופה, שזה סרום פפטידים, שזה כאילו סרום מהמם בעיניי, אני לא יודעת, זה לא שאני עכשיו רואה, כאילו האור שלי נראה צעיר ולא יודעת מה, אבל כאילו אני מתמידה בשגרה הזאת כבר זמן מה, ואני רואה שהאור שלי לא משתנה לרעה, כאילו הוא לא, שום דבר לא מחמיר מאז שהתחלתי, אף קמת שיש לי מתחת לעין, הקמתים שיש לי בצידי הפה, הם כאילו נשארים באותו מצב, וזה מה שאני מצפה מהאנטי-אייג'ינג שלי.
לעצור או להאט כמה שיותר את התהליך הזה. אני לא מצפה משום דבר שיעלם, שום דבר שכבר קיים. אז זה סרום מצוין, ואני ממליצה עליו, גם אם הוא לא עושה כלום, הוא כליל והוא נספג מהר, ולא יודעת, הוא כאילו פשוט ליתר ביטחון אני כזה מין שם אותו. וסיימתי את השמן סקואלין. האמת שזה לא ריק, כי פשוט השתמשתי בבקבוקון ושמתי בו את השמן שקדים שלי, שאני מסירה איתו איפור לפעמים. אז כרגע יש בזה שמן שקדים, אבל הסקואלין נגמר ואני הזמנתי אחד חדש, כי אני כן אוהב, כאילו, הוא כן חסר לי. השמן שקדים הוא סבבה להסיר איפור, אבל לא נעים לי לשים אותו, נגיד, מעל סרומים, או כאילו הוא לא נספג כזה טוב, אני לא אתפתף טיפה של שמן שקדים לתוך הקרם שלי או משהו כזה בחורף, כאילו הוא שמן כבד. גרן אקטיב, רטינויד 2% בסקולין, זה אני הזמנתי את 5%, כי סיימתי את הבקבוקון הזה, ממש אין בו אפילו טיפה אחת, ואני נהניתי להשתמש בזה, וזה רטינול או רטינויד, שזה חומר שאני מאמינה בו. גם אם זה לא במרשם רופא, זה ספציפית, אני מאמינה שמשהו מחלחל, משהו קורה שם. בשנים האחרונות יצאו כל מיני מוצרי רטינול, רטינוידים, זה נגזרת של ויטמין A למי שלא יודעת, וזה כאילו משפר את הייצור של קולוגן באור. ואני אוהבת להשתמש בזה, לא יודעת. אז סיימתי את ה-2% ואני מרגישה מוכנה ל-5%, אז זה מה שקניתי. והדבר האחרון שסיימתי ולא קניתי, כי יש לי עוד ממנו, זה הקרם הגנה הזה של Kiss My Face. אני כאילו ממש כזה חתכתי אותו, גירדתי כל הטיפה האחרונה שלו, ואני עכשיו משתמשת בעצם באחרון שיש לי. כלומר, אני לא יודעת למה, אבל הפסיקו לייצר את המוצר הזה. זה סופר מבאס אותי. אין, זה הקרם הגנה לפנים האהוב עליי, ואני לא יודעת מה לעשות אחלס. אני כאילו, ברגע שזה שאני משתמשת בו עכשיו ייגמר, יישאר לי רק הקרם הגנה של The Ordinary, שאני לא אהבתי אותו, כי הוא מאוד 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 שורף לי בעיניים כשאני מסירה אותו, כשאני שותפת פנים בערב, ואני מרגישה שזה, כאילו, אז גם אם נגיד אני אשים אותו מפה ומטה, אני עדיין צריכה איזשהו קרם הגנה, לא יודעת, כאילו אני, אין לי, אני מתבאסת ואני לא יודעת מה אני אקנה. אם יש לכם המלצות לקרם הגנה, תגידו לי, הדרישות היחידות שלי זה שהוא יספג טוב באור, ולא ישאיר, לא יישאר כזה מעל האור וירגיש ג'יפה, ואני מעדיפה קרם הגנה מינרלי. חשבתי לנסות את זה של סבוקם, שמעתי שהוא טוב. הבעיה היא שקרם הגנה זה משהו שאני משתמשת בו יום-יום, בכל ימות השנה, ובחורף, בקיץ, כל יום שאני יוצאת החוצה מהבית, כשיש שמש, אני משתמשת בקרם הגנה. ואני צריכה קרם הגנה שיהיה טוב, ושלא יהיה יקר בטירוף. זה קרם הגנה של איזה 35-40 שקלים. אם אני אתחיל, כאילו, לקנות קרם הגנה של, לא יודעת מה, 80 שקלים, זה, כאילו, וואלה, זה הבדל, זה משהו שהוא יורגש. אז למשהו כמו קרם הגנה, אני מרגישה צורך בקרם שהוא טוב, אבל הוא גם לא יכול להיות מאוד יקר. סורי אם הפריים השתנה טיפה, אבל הייתי צריכה ללכת להביא את הדבר האחרון שקניתי, שכמעט שכחתי ממנו. קניתי ארנק. אז הוא ממש באותו גודל של הארנק שמוג'ה ג'וג'ו, תודה, אכל. הוא קצת יותר עבה, אבל מבחינת כזה הרוחב ודברים כאלה, זה ממש, ממש אותו לייאוט, אותו הכל, קניתי אותו ממקום שנקרא החצר, אני חושבת, אם אני זוכרת נכון, וזה מקום שמשלבים בעבודה נערות בסיכון, או נשים בסיכון, וגם כל ההכנסות, או חלק מההכנסות, אני לא בטוחה, זה תרומה למעונות של נערות בסיכון ונשים בסיכון. אז הרגשתי שזה החברתי, וגם אתן יודעות שיש לי ארנק, הארנק השני שלי הוא קרוע לגמרי, הוא כאילו היה על ערס דווי, זמן מה, ואני חיכיתי, וכאילו כל הזמן חשבתי, אולי אני אזמין מפה, אולי אני אלך לשם, אולי אני זה, אז פשוט נתקלתי בזה, ואמרתי, וואו, הוא עלה 120 שקלים, שזה יותר זול ממה שהארנק הקודם שלי עלה, והוא נראה באיכות ממש טובה, אני סופר אוהבת את איך שהוא נראה, אני מתה עליו. זהו, אז כאילו, החודש הייתי טיפה באטרף, כזה או אחר. אני לא יודעת, הרגשתי קצת בחוסר שליטה. קיבלתי כרטיס מתנה לסופר פארם ליום הולדת, ואני יוצאתי אותו על מין ערכת הלבנת שיניים כזה של בלינקס, ורצועות שעבה, כאילו הרגשתי כזה צורך, טוב, את הרצועות שעבה הייתי צריכה, אבל כאילו הרגשתי צורך כזה להתחדש וזה, וכאילו ערכת הלבנת שיניים של בלינקס היא די פח בעיניי.
אני קניתי אותה, ואני כאילו מין ידעתי שזה כזה לא יעבוד, וזה עשה לי שיניים רגישות, וזה לא היה לי נעים, ואני הרגשתי שאני קונה את זה, כי אני רוצה להתחדש, כי אני רוצה חדש, משהו, רוצה. אז הוצאתי מהגיפט קארד, ובאמת כאילו זה לא היה איפור, זה לא היה, נורא התחשק לי החודש כזה לק סגול מנצנץ. לא יודעת, ראיתי איזה מישהי עם לק סגול מנצנץ, ואמרתי, אומייגאד, וכאילו גיליתי שאין לי הפשע. אז יכולתי להוציא 10 שקלים על לק, אבל לא עשיתי את זה, ויכולתי לקנות עם הגיפט קארד לק, אבל הגדרתי לעצמי בחוקים שלי, שגם אם אני נורא נורא ארצה משהו, אני לא אקנה אותו, כי יש לי מספיק, ויש לי דברים אחרים, ולא חסרים לי לקים. קיצר, הייתי במין מוד שהוא כזה אטרף, ואני חושבת שזה טוב שאני עושה שנה, כי אם הייתי עושה נגיד 3 חודשים, אז עכשיו, באפריל, הייתי כזה, קונה לק וקונה זה, וכאילו יש לי עדיין את האטרף הזה, ובסוף החודש אני טסה לחול, ואני הגדרתי לעצמי שבחול אני אקנה, אני כן אקנה דברים. זה היה עוד בסרטון שהכרזתי כזה על האתגר, שזה אחד הסייגים שלי, אבל אמרתי שאני לא אעוף על עצמי על כל הדברים שלא קניתי עד עכשיו, נגיד אני לא אקנה צלליות, ואני לא אקנה אודמים, וכאילו זה דברים שאני שוחה בהם. אמרתי יותר שאני אלך כזה לחנויות עוד שנייה, וחפש כאילו פרטי לבוש מעניינים וכיפים, וזה משהו שאני כנראה אעשה, כי אני רוצה כזה להחליף כל מיני דברים במלתחה שלי, אני מרגישה שכזה יש דברים שהם כבר עייפים, ואני מרגישה שיש חלק גדול מהבגדים שלי שאני לא באמת לובשת, וכאילו בא לי כזה ללכת לכיוון חדש עם הבגדים שלי, ואם יש עוד חולצה ועוד מכנסיים, אז זה משהו שאני אשתמש בהם, כאילו זה אחלה. אבל לעומת נגיד עוד צלליות ועוד זה לא דברים שאני אסיים אותם באמת. אבל אני מרגישה איך שאני עכשיו, באטרף הנוכחי שלי, אני מרגישה שכאילו אני אטוס לשם ואני אתפרע על דרגסטור ואני מאוד מאוד מקווה שאני אצליח לעצור את עצמי ולהיות שקולה, כי אני הרבה זמן לא הוצאתי כסף על איפור וטיפוח. טיפוח עכשיו הזמנתי דברים שנגמרו לי, כאילו על כל דבר שנגמר לי אני הזמנתי את אותו דבר. אלה דברים גם שהם לא כזה סופר מפתים אותי, ואני אומרת כזה, יש, הזמנה. אני תכלס טיפה כזה התמעמתי עם ההזמנה הזאת, וכאילו זה חלופה, זה משהו שאני חייבת להוציא עליו כסף עכשיו, כי אני באמת משתמשת בו ונגמר לי. זה לא איזה משהו מרגש כמו, צללית חדשה, לק סגול מנצנץ. אז לא יודעת, אני במין אטרף כזה של התחדשויות, הערכת הלבנת שיניים המיותרת הזאת, וכל מיני דברים כאלה, אני מרגישה שאני כזה רוצה לרצות, רוצה להתחדש, וזה עוד לא עבר לי. אז כאילו, מי שעושה 3 חודשים וסיימה, או עשתה 3 חודשים וסיימה, כל הכבוד לכן, זה לא קל בשום צורה. אבל אני, איך שאני עכשיו, אני עוד לא סיימתי את התהליך שלי. אני עוד לא מרגישה שאני כזה השתניתי, נגמלתי, לא יודעת, מה שלא תרצו לקרוא לזה. זהו, אז זה היה החודש שלי. ספרו לי בתגובות איך היה החודש שלכן. אם אני אתכם לראות כאמור איך עסקתי את השיער הזה, אז יש סרטון או בדרך או כבר בערוץ. וגם את הלוק הזה אני צילמתי עם מוצרים של קיקו, שאני טיפה מדברת עליהם ומסבירה עליהם. אז תודה רבה שצפיתן. אם אתן עושות שנה ללא קניות, שיהיה לכן המשך הצלחה. אני מאמינה בכן ואני מאמינה בי ואנחנו בדרך הנכונה. ואם אתן לא עושות, אני מזמינה אתכן לעשות אולי את אפריל או מאי ללא קניות, לנסות חודש, לראות איך זה, לראות כמה אתן חוסכות. אז אם נהנתן מהסרטון, תעשו לו לייק, זה מאוד מאוד עוזר לי. ומקווה שנהנתן, שיהיה לכן אחלה יום, שבוע, בוקר, צהריים, ערב, מה שזה לא שאתן נמצאות בו. ונתראה בסרטון הבא.